נשות ישראל יקרות וחשובות שואלות פעמים רבות מה תפקידנו לעת עתה ביותנו בעורף. קודם כל, העורף הוא לא פחות חשוב מהחזית. האויב רוצה למוטט את חיינו, ולכן אנחנו צריכים לשמור עליהם. להתארגן מחדש בבית, בזוגיות, בחינוך הילדים. זו משימתנו של כל עם ישראל, קל וחומר של אנשים. צריך להחזיק את האומה. במסגרת זאת צריך לעשות שלושה דברים. א', נוסיף אמונה וביטחון בשם, שזה המפתח הגדול. שניים, צריך להוסיף גבורה ועוז ועמידות. דבר שלישי, צריך להוסיף חסד, עזרה לכל האנשים שזקוקים למה שהם במצוקה עקב מה שקורה. אמונה, גבורה, חסד. וכמו שאמרנו בהתחלה, להחזיק היטב את המערכות. שלום.